לצחוק, לגדול בידיים טובות. קהל נכבד, ההופעה תתחיל בעוד מספר דקות. אנחנו להקת תהיו בריאים, ותכף נספר לכם איך גם אתם יכולים לשמור על הבריאות שלכם. כי זה נקרא להיות בריא, זה טוב וזה נעים, שימרו על עצמכם, ותהיו בריאים. טוב להיות בריאה, לגדול להתחזק, כך יש לי כוח לרוץ ולשחק. כשאני בריא קבלו את הלהקה הכי בריאה בשטח, להקת תהיו בריאים! המשלוח הגיע? מהסופר? הזמנתי באמת כמה דברים בטלפון. לא, לא מהסופר. המשלוח מחבקוק. איזה חבקוק? התחלתי לכתוב שיר חדש, וזה הלך מצוין, אבל פתאום התייבשתי. זה לא פלא. בחום הזה אתה חייב לשתות מים, גולי. אני שותה המון מים, גוגול. אני אוהב מים. לא התייבשתי ממים, התייבשתי מרעיונות. הדבר היחידי שנותן לי השראה זה מיץ גויאבו טבעי שרק אדם אחד בכל העולם יודע לעשות אותו. חבקוק משוק בצלאל. ומיץ גויאבו של בצלאל משוק חבקוק זה לא טוב? זאת לא בדיחה. חבקוק מגדל את הגויאבות האלה במיוחד בשבילי. יש להם טעם שאין לי מילים לתאר אותו. אני יכול אולי לרקוד את זה, משהו כמו... או, או, אי, אי, אוי! הבנתם? כן, בוודאי. כן, בוודאי. חבקוק! משלוח מ... כן, כן. תודה רבה! כן, כן, תודה, בבקשה, סליחה. שלום. איפה זה? אהה, הנה זה... מה? רגע, מוזר. בדרך כלל המיץ מגיע בבקבוק שקוף. גולי, גולי, לא חשוב, העיקר שזה פה. מה, גויאבה? גולי, אל תשתה את זה. לא, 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 אל תשתה את זה בשום אופן. אבל מיץ גויאבות זה הדבר היחידי שעוזר לי. לא, לא. נו, תני לו, אנחנו צריכים שיהיה חדש. איך אתה יודע שזה מיץ גויאבות ולא מהסיעור אחר? מה זאת אומרת? תשתכל בבקבוק. האם הוא נראה לך מוכר? לא ממש. או, אם אתה לא מכיר את הבקבוק, אז עזוב את זה. בוא נראה מה יש בשקית. לחם, וגם תפוזים. מה זה? חסה! ידעתי. זה המשלוח מהסופר, ידעתי. אז מה? בבקבוק הזה שאתה מחזיק ביד, גולי, אין מיץ. לא? יש בו חומר ניקוי. מה? אתה שותה חומר ניקוי, גולי? מה, החלטת לנקות את עצמך גם מבפנים? רעיון יפה! לא, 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 תן לי את זה. זה לא רעיון יפה, זה רעיון... מסוכן. הבקבוק הזה הוא בקבוק שבו נוזל לניקוי אסלות. זה רעל. מוטב לשים אותו במקום בטוח. איזה מזל שגור שם עליו, גולי. ניצלת בנס. גוגול, גוגול, נו באמת. תאר לך שהיית שותה את זה. מי יודע איזה אסון היה קרה לך? גוגול, מי היה כותב לנו שירים? מי? גוגול, די. אני לא מאמין שאני, גולי, משורר הבריאות, אתאה בצורה כזאת. גולי, זה מההתרגשות, כל כך חיכית למיט של בצלאל. חבקוק. כן, משוק בצלאל שלא שמת לב. זה חוסר זהירות מצידי. גולי, הכזבת אותי,
שזה לא יקרה עוד, הבנת? קורא גולי, תסלח לך. הפעם עברנו את זה בשלום. ברוך השם. אבל תזכרו, לא נוגעים בחומרים לא מוכרים. וודאי שלא סוטים אותם. היי. אם אתם לא יודעים מה יש בבקבוק, תשאלו. זה ממש סכנה. כדי שלא יקרה אסון. אסון. חומרים. סקית. זהירות. סליחה על הפרעה, אבל דקה אחת לתחילת ההופעה. זהו! שיר חדש! תנו לי קצב! אחת, שתיים, אחת, שתיים. התרחקו מחומרים או מנוזלים לא מוכרים. אם מותר בהם לגעת, תשאלו מבוגרים. חשוב מאוד לזכור, וזה בטח לא מצחיק, חומרים לא מוכרים עלולים גם להזיק. יאי! מי זה? הלו? חבקוק! חבקוק! אתה בחוץ? מישהו כן, בצלם! כן, אני מיד רוצה אליך. ביי. זה עכשיו חבקוק. עכשיו נראו את הגויאבות שלו. היי! שים לב! גולי! טוב, נראה לי שעכשיו אפשר בהחלט להתחיל בהופעה. כן! קדימה! תהיו בריאים, תהיו בריאים, תהיו בריאים, תהיו בריאים. ועכשיו, קבלו את הלהקה הכי בריאה בשטח. גורה, גוגול וגולי. להקת תהיו בריאים! התרחקו מחומרים או מנוזלים לא מוכרים. אם מותר בהם לגעת, תשאלו מבוגרים. חשוב מאוד לזכור, וזה בטח לא מצחיק, חומרים לא מוכרים עלולים גם להזיק. בחומר לא מוכר לא נוגע בכלל, רק אם מבוגר אומר לי שמותר, כי יש גם חומרים שמסכנים את חיי. גם כל מיני נוזלים, חומרים שנמצאים בקופסאות בבקבוקים שלגוף הם מזיקים, כי מדובר ברעלים. בחומר לא מוכר לא נוגע בכלל, רק אם מבוגר אומר לי שמותר, כי יש גם חומרים שמסכנים את חיי, אני לא נוגע בו ודי. ילדים ששומרים על הבריאות זוכרים, לא נוגעים בחומרים לא מוכרים. התרחקו מחומרים או מנוזלים לא מוכרים. אם מותר בהם לגעת, תשאלו מבוגרים. חשוב מאוד לזכור, וזה בטח לא מצחיק, חומרים לא מוכרים עלולים גם להזיק. בחומר לא מוכר לא נוגע בכלל, רק אם מבוגר אומר לי שמותר, כי יש גם חומרים שמסכנים. נוזלים, חומרים שנמצאים בקופסאות בבקבוקים שלגוף הם מזיקים, כי מדובר ברעלים.